גמרנו הלכות בית הכנסת. היום אנחנו עוסקים בפסוקי זמרה. מי ירדו עד לאחר השירה עם הפסוקי דזמרה? ברוך שאמר, זו ברכה שלפניה, והשתבח ברכה של אחריה. זאת אומרת, יש צורך, זה כמו הלל, וכמו אוכל גם כן. אוכל אנחנו עושים ברכה לפניה וגם ברכה לאחריה. נוסח אשכנז. חסידים... רק בסך הכל... בסך הכל זה הרוי דושן קודם, אבל גם אציין לי זה. עיקר הפסוקת איזה מה זה התהילה לדוד. מה זה עיקר? מתהילה לדוד עד כל הנשמת הלל כה, זה עיקר הפסוקת. מאשרי. כן, זה עיקר הפסוקת איזה מה. הוסיפו עוד פסוקים. האמת היא ככה ששכחתי כאן עוד איזה דבר, לגמור את העניין של בית הכנסת. הרי שלא גמרתי את בית הכנסת, אז... וידעתי שיש לנו כאן עוד איזה הערה. בואו נחזור טיפה לבית הכנסת, לפני שנלמד פסוקי דזמרה. יש לנו כאן, בקיצור שולחן ערוך, יש הערה שאין לכם אותה כתובה. בקיצור שולחן ערוך כתוב שכשבונים בית הכנסת, אי אפשר לסמוך על המהנדס לבד, צריך לגשת לרב לשאול אותו. האמת היא ככה שבדרך כלל יש גם בעיה לבנות את זה בדיוק מול ירושלים. קשה לתכנן לפעמים בגלל התניית השטח לא מתאימים לכוון את זה מול ירושלים, ומה לעשות, איזה דרך הכי נכונה לכוון את בית הכנסת. יש קומפוס בזה. לא, אתה לפעמים הזווית, גם הישיבה שלנו לא בנויה, נכון? גם בישיבת מיר לא היה ככה, בישיבת מיר וגם במניין שלנו בשכונה, מתפללים קצת, ארון קודש נמצא בקיר, אבל הציבור מתפללים קצת בשיפוע. פעם לשיפוע שמאל, פעם לשיפוע ימין. אין בעיה לבנות, בעיה איפה ארון הקודש בדיוק. בחניכי, שם ככה, ארון הקודש, וזה ככה הוא בלחסון ו... זה אולי בגלל שרצו שזה יימון ירושלים. לכן בוא נראה קצת על הנושאים הזה, איך בונים את הכנסת. צריך לשאול רב, וצריך להתעסק עם זה, לא מספיק מהנדס. עכשיו ככה, בוא נראה מה שיש כאן. פה הוא לא מדבר על הכיוון הזה, אלא הכיוון, במציאות אני רואה שהבתי כנסת, הרבה בתי כנסת לא בנויים נכון. לא הסתדר מבחינה תכנון, אז גם ישיבת מיר היה ככה. בבניין הישן של הישיבה, שהיום הזה מרכז, של ישיבת מיר הישנה. שם התפללנו תמיד בשיפוע קטן, כיוון שארון הקודש, הקיר בארון הקודש מוסטים קצת לכיוון שמאל מכיוון ירושלים העתיקה. אז היינו מתפללים, אני לא יודע אם הציבור שם לב לזה, אבל בזמני שאנחנו היינו ציבור קטן, אז ראשי הישיבה ואנחנו היינו מתפללים בשיפוע מצד ימין. גם בבית הכנסת שאני נמצא היום, שם השיפוע לצד שמאל דווקא, אני מתפלל הציבור בדרך כלל לא יודע להתפלל בשביל צבא של... רק הוותיקים מתפללים לכיוון שמאל. ולעומת זאת, כשאני מתפלל בשכונה שלי, בבית הכנסת של הרב איינשטיין, אז אני פונה לצד ימין, אז אנחנו פונים לצד ימין, שיפוע לצד ימין. לא ישר. אז זאת אומרת, אנחנו רואים שבבית הכנסת לא נבנו כמו שצריך. עכשיו בואו נקרא קצת מה שכתוב פה בהערה. עיין רמב״ם בטור רמו שעושים בימה באמצע בית הכנסת שיעמוד עליה קורא בתורה, בימה. בישיבות לא עושים בימה כי חבל על המקום, מזיזים את זה בזמן קריאת התורה, אבל בתי כנסת מסודרים, שזה בית הכנסת קבוע ולא זמני,
אז יש בימה באמצע בית הכנסת שהיא מוגבלת. בימה הכוונה זה מקום מוגבל. כל הבתי כנסת המסודרים, הוותיקים, יש לך בימה מוגבלת באמצע. בשביל בעל קורא. כתב בשביל חתם סופר, ואפילו אם בית הכנסת קטנה שאפשר לשמוע כל הקורא, גם אם תעמוד אצל ארון הקודש, אסור להעמידה שם. זה ההבדל בין הרפורמים לבין ה... זה אחד הדברים שהקהילות נחמו נגד הרפורמים. זה בעיניי לא אסון גדול אם זה באמצע או לא באמצע, אבל מאוד הקפידו על זה. כי אני הייתי באוניברסיטה העברית, בית הכנסת שם, בגבעת רם, הבימה על יד ארון הקודש. וזה לא בסדר, מאוד לא בסדר. למרות שזה לא... מבחינה הלכתית זה לא כל כך נורא. אבל כיוון שזה מסמל את הרפורמים. ככה הרפורמים עשו? כן, ולכן זה חמור מאוד. בגלל... למה הם עשו דווקא זה? אני לא יודע, אני צריך לשאול אותם, אני לא צריך לשאול אותם. זה המציאות. בית הכנסת הרפורמי, הבימה, קרובה לארון הקודש. אני לא יודע למה, זה לא מעניין אותי. מעניין אותי דבר אחד, שאנחנו בזה נלחמנו. כל דבר שהיה דומה לרפורמים, עשינו ההפך הגמור, כמו שהגמרא עשתה כמה תקנות נגד הצדוקים, להוציא מליבם של צדוקים, אז תימו את הכהן שעושה את פרה אדומה. למה? כדי לטמות, הרי שם כל כך הקפידו על דיני טומאה וטהרה מאוד, אף על פי כן, כדי להוציא מליבם של צדוקים שאמרו שזה צריך להיות מעורבי שמש שנעשית, אז דווקא להוציא מליבם של צדוקים, עשו כל מיני תקנות נגדם. היה לי סידור רפורמים לפני הרבה שנים, שאלתי שאלת רף, אמרו לי לשרוף. אני פחדתי שם... לשרוף לא, אני לא יודע לשרוף. אמרו לי לשרוף, פחדתי, היה שם השם, אמרו לי לשרוף עד עצם זה. לא, לשרוף לא, אני לא אומר ככה, לגבור צריך. ככה אמרו לי לשרוף. כי אני אגיד לך למה, כי המדפיס לא יודע מה שהוא עושה, זה אי אפשר להגיד, אם היה כתוב בכתב יד, ניחא. אבל זה לא בכתב יד, זה בדפוס. היה בנייר או... המדפיס לא יודע. המדפיס לא יודע מה שהוא עושה, המדפיס אין לו שום כוונה. לכן צריך לגבור, ולא לצלוח. לכן הוא לא יודע שזה... זה מדרש שכתב מין, זה... אבל הוא לא כתב את זה, זה הבעיה. כי המדפיס הדפיס את זה, לכן קוברים את זה, ולא... אני חושב שלא שורפים, אלא רק קוברים. כי המדפיס לא חשב כלום כשהוא הדפיס. אבל הרמב"ן אומר שזה כל הבית הכנסת שלנו, זה דומה לבית המקדש, זה ככה. לא, דווקא אסור לעשות דומה לבית המקדש, לא. לא, זה זכר למזבח. לא, אז עכשיו ככה, זה מה שאומר, זה מה שמסביר החתם סופר, שלא, כיוון שאנחנו בסוכות מסובבים את הבימה, כמו המשעים מסובבים בית המקדש, זה כן, שזה צריך להיות באמצע, זה כמו המזבח. אבל אסור לדמות לבית המקדש את הבניין. כתוב שאסור לעשות בניין כמו בית המקדש, חצר כמו חצר, באותה מידה. כן, לא, זה כזה. זה מה שרוצה להגיד ככה. אסור לעמידה שם. אז הוא מסביר למה אנחנו עושים את באמצע, אבל אני רוצה להגיד שגם העיקר המלחמה הייתה חלילה לא להיות דומה לרפורמה. כמו שעקרנו כל מיני מנהגים, נגד הצדוקים, להוציא מליבם של צדוקים, גם פה. אסור לעמידה שם, דאמרי נבי גמרא, דא שאלכסנדריה הם מעמידים גם באמצע, אף אגב בלאו הכי לא היו שומעים וסוכלנים מסודרים. אז אחריהם היו בקהיר, לא באלכסנדר זה היה, זאת אומרת, הם היו מניפים, כי לא שמעו את החזן. אז אפשר להניף גם למה צריך לעשות את זה באמצע. אלא הכוח דווקא צריך להיות באמצע, והטעם שאנחנו מחזיקים את העין באמצע כמו המזבח. אנחנו מסובבים אותו בחג הסוכות כמו המזבח. היום בעניין זה בישות אמרי משה, בישות אמר לחיים, בישות גאון דוד, כתב סופר, מרי אסד, כולם כתבו לאסור לעמידה מלמעלה. העיקר זה ככה. אפילו מתכוונים רק לצורך רבת מקום, ולא להידמות לבית תפילתם של העמים, הרפורמה עשו את זה בגלל כנראה שזה דומה לכנסייה ככה. הנה כך כתוב פה. שהם עשו את זה כדי לדמות לעמים. גם יש איסור משום חוקתם לא תלך, לכן כתב פשוט דברי מלכיאל. אם יש בעיה, אפשר לשים את זה באמצע,
בסדר, אז תשים את זה בליד הדלת, ולא ליד אביר. כי זה עיקר, לא עיקר שיהיה באמצע בגלל הסיבוב, אלא עיקר שלא יהיה כמו הרבורגי. וכן כתב פשוט אומר, כן, כתב עוד, יותר נכון לשיע בימה לצד הפתח כשיש עבר בדבר מצד החוות המקום, ולא להעמידה או לקרבה לצד, נראה הקודש יותר מאמצע, ושוב בחוקותם לא תלכו. ולכן הנציב אומר, אל תבוס כי זקני מך, אסור להליג על תקנת חכמים אף על פי שישנים וקדמוניות. עובר על תקנות ומנהגים שהנהיגו כדי לחזק הדעת ולתקן העולם, עובר על רב דלא תסור. אז זה מה שרוצה לומר, שאסור לבנות, זה עיקר הנקודה, שלא לבנות כמו הרפורמים. להתרחק מהרפורמים, כי הרפורמים עשו את זה בשביל להיות דומה גם החזן, אם אתה אמר, הלבוש השחור וכל הדברים האלה, זה כואב לי. לבוש שחור, מה? שלנו חזן? החזן שלנו? לא מעניין. מה לבוש שחור? החזן, ראית עם כובע כזה וחזנים... חזנים! זה דומה מאוד ל... מאיפה זה בא? לגויים. לגויים זה בא? לגויים, שהקום יהיה עוד איזו. אמן. לא נגיד לגור יש גם משהו דומה כזה, כובע לגור. כזה גרוע. עכשיו הוא מדבר כאן, אם קנו בית הכנסת, או בנו בית הכנסת, אז הוא אומר, מברכים ברכת הטוב המטיב על זה שיש להם בית הכנסת. ואם בשוט רתם סופר, שגם הוא אומר, המברך לא יפסיד. אבל למעשה לא עושים ככה, אלא עושים בסטוב שידרוש בעניין ברכת הטוב המטיב, ואז יגיקה מהגמרה את נוסח הברכה, כאילו מלמד את הגמרה. הוא אומר, מה טוב עליך? לא, הוא מדבר לברך בשם מלכות. הטוב ומציב? כן. ומה העניין? טוב ומציב, מברכים על היין יותר טוב. מקרים לבית כנסת, אז מה זה טוב ומציב? שיותר טוב ממה? לא, זה שני דברים. זה שטוב לציבור כולו. כל דבר שטוב לכמה אנשים, לשני אנשים, לרבים, אז אומרים טוב ומציב. וישות לבוש מרדכי, נשאל אם יש איזה תיקון לומר כשבנו בית הכנסת, ושיבו לא מצא כלום בזה, אבל כשנגמר הבניין, עושים סעודת מצווה, כמו שעשו סעודה בזמן שנגמר בית המקדש. וזה, גמרנו את העניין של בית הכנסת, מה שיש לנו כאן ללמוד. אבל שיש עניין חנוכת הבית לעשות, זה כן. בבית הכנסת. כמו שעשו כשהיה חנוכת הבית בזמן המשכן, ובזמן המשכן עשו חנוכת הבית בקורבנות, לא רואים בסעודה, אבל אצל שלמה המלך היה חנוכת הבית, חג שלם. בשכר דירה, בן אדם יכול לעשות חנוכת הבית? חנוכת הבית אין חיוב לעשות, מי שרוצה לעשות. מותר בשכר דירה זה בסדר? למה לא? מה זה חנוכת הבית? כדי שההתחלה תהיה בקדושה, בדברי תורה. יש נוסח אחד ויש כל מיני מנהגים לעשות את זה? מנהגים. על הספרדים יש נוסח שלם. לנו אשכנזים, בסדרים שלנו לא תמצא שום נוסח. רק למדו משניות, חזקה סבתי בו, משהו כזה שקשור לבית. דברים של בית, או הקרס הטוב, בנה במשנה בברכות אולי, בנה בית חדש, קנה כלים חדשים, שובר שקיינו, עוד דבר. עכשיו, נחזור לפסוקי דזמרה. פסוקי דזמרה, כיוון שיש ברכה לפניה, ברכה לאחריה, זה אומר לנו שאסור לדבר באמצע התפילה. אפילו באמצע פסוקי דזמרה אסור לדבר. עד סוף 18. עד סוף 18. עכשיו... לפני תחנו מותר לדבר? לפני תחנו, לפני נפילת אפיים. אחרי 18. לא כדאי לדבר כיוון שזה הפסק. גם תחנו לא. כדי שזה יהיה... שזה יתקבל בשמיים צריך לא להפסיק.
אין איסור להפסיק כמו באמצע פסוקי דה זמרה, אבל כדי שזה יהיה נשמח לתפילה, לא מפסיקים. באמצע, נו, רגע, אבל למעשה נגיד, אחרי 18... כדי שתחל... אם יש קריאת התורה, כך כך מדברים, אומרים... איפה? נו, זה אחרי תחל. זה אחרי תחל. אחרי תחל כבר הולכים עליות, הכל זה כבר אחרי תחל. לא כדאי להפסיק בין 18 תחל. רואים שם שאשתו של רב לזר הפריעה לו כל הזמן. עד שפעם הפעם אחד היא לא שמה לב, הוא נפל לפעמים, אז רבן גמליאל נפטר. בגלל שנידו אותו הרי, אז היא לא נתנה לו לחבר את התחנון עם התפילה. כדי שלא יפגע באחיה רבן גמליאל. ויום אחד היא לא שמה לב, אז הוא התפלל כרגיל, אז רבן גמליאל נענש. רואים שם שצריך לה... שהתחנון חייב להיות צמוד, זאת אומרת, ראוי שיהיה צמוד. טוב, נחזור עוד הפעם פה לכאן. כיוון שזה ברכה, יש ברכה לפניה וברכה לאחריה, כן, אסור להפסיק בדיבור אפילו בלשון הקודש. אינני יודע מה המעלה של לשון הקודש לגבי הפסקה. כנראה, אם זה הפסקה זה בכל שפה, מה יאהב המינה אני לא יודע, כנראה שאנשים כך חשוב, שלשון הקודש זה מותר להפסיק. מה ההיגיון בדבר אני לא יודע, אבל כנראה בגלל שהיו אנשים שטועים היה צריך להרגיש את זה. זה בגלל התרגום. אז מה... כשמתרגמים זה מאבד את הקונטקסט, אבל בשעות הכל יש כל מילה חשובה, כל עוד חשובה. בסדר, אבל להפסיק, אם אנחנו מדברים פה על איסור הפסקה, אז אין הבדל בהפסקה אם הוא מפסיק בלשון הקודש או מפסיק בשפה זרה. זה הפסקה, צריך להמשיך את הפסוקי דין זמרה בלי הפסקה, אז מה ההבדל? עכשיו יש כאן שאלות, למה כן מפסיקים? אמן, אנחנו כן מפסיקים. בוריך הוא, ברוך הוא, ברוך הוא, ברוך הוא, ברוך שמו, לא מפסיקים, בריך הוא, לא מפסיקים. יש תרווה כזה בסוף סידור, יש תרווה. כן, כן. עכשיו רק יש שאלות אם אני קרא אותו לתורה. אם קרא אותו לתורה, אם יעלה או לא יעלה, זו שאלה חשובה. ויש שאלה יותר חשובה, שזה לא כל כך מפורשת, אם אין בלקוירה. בלקוירה נמצא באמצע הפסוק הזה זמרו, ואין בלקוירה אחר. מה לעשות? כאן כל התורה. אז הוא מביא כאן בשוט שורת שי, טוען שאם אין מישהו אחר שיקרא בתורה, כבוד התורה חשוב יותר, כמו שמותר להפסיק להגיד שלום לתלמיד חכם, בגלל כבוד התורה של התלמיד חכם נשאר בשלמה, זה יותר מזה. אבל את הבריך שמי לא להגיד. אותו שאלה, אותו סיפור, יש כאן סיפור מעניין. יתום שצריך להגיד קדיש ולא הספיק להגיע. נמצא, התחיל להגיד פסוקי דה זמרה וראה שכבר אמרו קדיש יתום, מה לעשות? זה אמרו חידוש, יתום אומר פסוקי דה זמרה, מותר לו להפסיק לומר קדיש. פשוט מה... אבל לא רק יתום, נבוא שמרדכי אומר שהקדיש שומרים אחר עלינו בשביל מתי עולם, לא יודע. אין אחר שיאמר קדיש, יגיד קדיש. מעכשיו רוצה לטעון רק אם אין מניין אחר, אחר כך. בגלל כבוד אבא ואמא, מותר. יש כאן כנראה שתי גישות. גישה אחת אומרת שקדיש מותר לא להגיד כי זה גם כן שבח של הקדוש ברוך הוא. אז כמו פסוקי דה זמרה, ואחרים רוצים להגיד לא, רק בגלל כבוד אבא ואמא, שאין לו אפשרות להגיד קדיש במניין אחר, זה המניין היחידי שיש במקום, אז מדין כבוד אבא ואמא, אז רק אם אין לו עוד מניין. אז חשוב לזכור את הדברים האלה, לענות, כי זה לא כתוב בסידורים, בטבלאות, כל הפרטים האלה. זה חידושים שקראנו כאן. אני לא הכרתי את החידושים האלה. לכן, בכל מקום שאסור להפסיק, אסור אפילו בלשון הקודש, כן?
זה פשוט. אך, לעניין הפסק לדבר מצווה יש חילוק. זה קיצור עם פסקים ישנה ברורה? מה? זה קיצור עם פסקים ישנה ברורה? לא, לא. זה... אם יש נגיד סתירה בין זה, אותו לפעמים ישנה ברורה? תמיד אנחנו קיבלנו עלינו את המשנה ברורה. הונגריה קיבלה את הקיצור של רן ארוך כפסק. א', אני חושב שהוא היה איש שבקי במנהגי הונגריה, הוא גר בקרפטים, קרפטים זה היה חלק מהממלכה האוסטרו-הונגרית פעם. אז השפעתם של הפסקים של החסם ספר הייתה נפוצה כמעט בכל האימפריה ההונגרית. אז קיבלו אותו, וחוץ מזה גם בגלל שזה היה ספר שימושי מאוד. קיצור שולחן ערוך ספר מאוד יקר. הוא מאוד, אמנם הוא קצר מאוד, אבל הוא כתוב בסגנון כזה שכל אחד יכול לשאוב ממנו את המינימום שצריך לדעת. הוא זכה שנכתבו עליו למעלה מ-80 ספרים. פה יש ספר שלם שמודבק לקיצור שולחן ערוך, שערים המשנים בהלכה, משם אני קורא. בקר, יש כאן עניין כפול. מצד אחד אני קורא את הקיצור שולחן ערוך, מצד שני יש את התוספות שלו, שיש כאן שאלות חשובות מאוד, בנושאים ממש... על מי שאמרו לא כתב, על מי שאמרו לעצמו זה... אין ספרים שכתבו על מי שאמרו, נכון? כזה... יש כבר. היום יש כבר מלא. יש כבר כל מיני ספרים שעל המשנה ברורה. דיר שו זה תוספת למשנה ברורה, ויש ספרים ש... כן, כזה ללימוד, ללימוד. יש הרבה ספרים היום על המשנה ברורה. אין ספר יהודי שלומדים אותו שהוא נשאר ככה. זה הדבר בולט בין ספרי תורה, ספרי מדע, ספרי שטויות, הכל. הספר היחידי בעולם שצומח, התורה נקראת עץ חיים מן המחזיקים בה. אז כל ספר יהודי שלומדים בו, הוא צומח. ולא, מה פירוש צומח? על אותו דף תראה שיש מסביב כל מיני דברים שצומחים. אין דבר כזה בעולם. זה כל כך בולט שהקדוש ברוך הוא כנראה סידר את זה בהשגחה פרטית ככה, שנרגיש את ה... שזה עץ חיים, חי. התורה היא זה חי. אז כל ספר שיהודי למד בו, הוא הופך להיות ספר חי. וכבטיבו של עץ שמצמח ענפים חדשים, בפירות חדשים, אז כל ספר שלו, תראה מה שעשו לבן איש חי, עובדיה כתב עליו 9 כרכים, על הבן איש חי. אז בן איש חי מודפס יחד עם החידושים של עובדיה. יש עוד כמה ספרים שכבר נכתבו על הבן איש חי. אין ספר שיהודי למד אותו, אפילו שמירת שבת כחתם, אמנם לא על הספר נתפס, אבל יש ספר שכתב עליו, ספרדי אחד כתב איפה ספרדים, לא נוהגים כמובן. זה מראה שהתורה היא עץ חיים. זו נקודה שכדאי לשים לב אליה, מה שאני אומר לכם. לא ראיתי מישהו אחר שדיבר על זה, אבל... כדאי שתשימו לב לנקודה הזאת, זה מאוד, מאוד בולט לעין, זה כל כך חשוב לשים. כשאני מראה את זה למי שמתחיל רק, אז זה תופס אותו, ההערה הזאת. לא, תראה, הרמב״ם כתב שני סוגי ספרים. הוא כתב ספר רפואה, אז הם מדפיסים אותו כמו שהוא כתב בפעם ראשונה. והספרים שלו שקשורים להלכה או להשקפה יהודית, על הרמב״ם כבר נכתבו איזה 500 ספרים בהלכה. אותו דבר קוזרי. קוזרי כתב בהשקפת היהדות, אז תרגמו אותו גם בכמה צורות, נכתבו עליו פירושים. הוא כתב שירים, מדפיסים אותם כמו שיצא מידו פעם ראשונה. כל כך בולט שהתורה היא עץ חיים, שזה נפלא. מאוד כדאי אם אתה מלמד את המתחילים, תפנה את תשומת ליבם לנקודה הזאת, ויתפוס להם את הרגשות. אז כאן הוא אומר,
כך, יש חילוק במסוקי דזימו ברכותיה לקריאת שמע, ברכותיה. מסוקי דזימו אפילו באמצע ברוך שאמר, באמצע השתבח, אם שומע איזה ברוכה מותר לנו תמיד. וכן אם שומע שהקהל אומרים קריאת שמע, אז הוא אומר איתם את הפסוק הראשון, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. ויש אומרים שגם מוסיפים ברוך שם כל מלכותו לעולם ועד. הוא כותב רק את הפסוק הראשון בלי ברוך שם. ומכל שכן, דקדיש לקדושה לבחור שמותר להפסיק עם הנתים הקהל. אבל בריחו, אנחנו האשכנזים אומרים בריחו, טוב, הוא היה בנוסח ספרד, הוא לא היה מרמין, אין לו את הבעיה הזאת. אנחנו לא אומרים בריחו. באמצע פסוקי דזימו, את המילה בריחו לא אומרים, רק אמן. מכל מקום אפשר לכוון, שיפסיק לאילו במקום הפסק, כגון בין מזמור למזמור, או לכל הפחות, מפסוק לפסוק, אז ישתדל לעשות כך. וברוך וברוך שמו לא יאמר טוב פסוק הדזימו אפילו במקום הפסק, מה שלא נזכר בגמרא. וכן הנוסח יתברך וישתבח, זה אנחנו בכלל לא אומרים היום. לתוך ברוך הוא, כשהחזן היה מנגן, היום אומרים יש את זה בתוך הסידורים הישנים, יתברך וישתבח. היום הסידורים החדשים זה אפילו לא נתפס, כי כבר לא אומרים את זה. כשאומרים כשהחזן מנגן ברוך הוא לא יאמר, כיוון שלא אין המנהג. וכן, אם עשה הצלחה מרוחצת, אמירה לי, דלא יאמר, רבי חטא שיצר, כיוון שיכול לומר אחר כך. זה לא כמו משתבור. משתבור אומר אחרת. משתבור אומר שאפשר להגיד אשר יצר בתוך סוג הדזימו, כי יש, אם הוא חושש שישכח. אז הוא אומר, למה שישכח? למה שלא ישכח? אז מילא, שלא יפסיק, שיגיד את זה אחר כך. אני תמיד חשבתי כמו הקיצור שולחן ערוך, שיגיד את זה אחר כך, בשביל מה להגיד את זה עכשיו. אבל ראיתי במשתבורי לא ככה. שבור עשו אחרת, ואנחנו הולכים לפי המשתבורי, אבל מי שיודע שלא ישכח, עדיף באמת, לדעתי, עדיף להישאר עם הקיצור שולחן ערוך, עם ההלכה הזאת. אשר יצר. אשר יצר להגיד אחרי התפילה, אם הוא לא חושש שישכח. אז טוב, נעבור לחומש, כי היום לא נספיק ללמוד מרן, לא יודע, כי ב-12 ו-20, אני יודע. הלוש, כן, מה סידרת? שינית משהו? כן, כי אני רוצה לדעת אם הוא לא יבוא בזמן כדי לזרז אותו. אפס. כן. 3, 2, 9. מה שמו יצחק? ויסקי. מה? יצחק ויסקי קוראים לו? ויסקי, יצחק ויסקי, אני למדתי אצל אדם כזה לפני 60 שנה. זה סבא שלו אולי? לא יודע, כל פנים, אני למדתי אצל רם כזה, זה יהיה מאוד מעניין, הנכד שלו, טוב? כל טוב, אני אהיה זה, תודה. בוא ניקח את החומש, אנחנו לא בחומש, אנחנו בפרשת תולדות. ראשית יש כזה, הרבה. יש לך, הנה למעלה בראשית. כאן זה בראשית, יש בראשית. עכשיו נלמד על הבארות. מצד אחד הבארות, לכאורה זה לא אומר שום דבר מיוחד. הרמב"ן, על ההמשך של הבארות, הרמב"ן אומר שכתוב פה דברים גדולים. פה אנחנו נלמד כמה דברים פשוטים. איזה פסוק זה? אנחנו בפרק חבב,
פסוק, נתחיל עוד פעם את י' ד', בקיצור רק. קרביו י' ד', ויהי לו מקנה צאן, מקנה בקר, ועבודה רבה, ויקנה אותו פלישתים. בגלל ההצלחה שלו. אחד מהדברים שאנחנו סובלים, קנאה. הקנאה, לכן יעקב אומר לבניו, למה תתראו? צריך להסתיר את עצמנו. אנחנו, הקדוש ברוך הוא חנן אותנו בברכות גדולות. ולכן אנחנו צריכים תמיד להסתיר את עצמנו, שהגויים לא יקנו בנו. אבל, אם האמת היא ככה, תמיד המקנים בעשירים או במוצלחים, זה בעיה, מצד היהודי עוד יותר. כי היהודי בדרך כלל, הגויים אוהבים להשפיל אותנו, רוצים לראות אותנו למטה. אחד הבעיות של הערבים היום, השנאה של הערבים היא גדולה מאוד בגלל הנקודה הזאת. באסלאם הם האמינו שמי שלא מוסלמי חייב להיות תחת המוסלמים, שהאלוקים איתם, רחמנא ליצלן, אז ממילא הם נמצאים בעליונות תמיד, איך קוראים לזה, שכחתי את הביטוי הזה, דימים. שומעים את, מכירים את הביטוי הזה, דימים. כל הנוצרים והיהודים צריכים להיות דימים, מלכותים, מושפלים תחת השלטון המוסלמי. והנה אנחנו מצליחים, זה אחד הדברים שמדינת ישראל גרמה גם לנצרות וגם לאסלאם סטירת לחי. תמיד הם טענו, הנוצרים טענו כל הזמן שאנחנו בגלות, בגלל שאנחנו לא רוצים את השטויות שלהם, לא רוצים להכיר בשקר שלהם, באלילות שלהם. הנה אנחנו זכינו להיות בארץ ישראל ואנחנו מצליחים ביותר מהרבה מדינות נוצריות. לערבים זה סתירת לחי מוחלטת, ניצחנו אותם בכמה מלחמות שהם פתחו איתנו, במלחמות לא מעטות, ניצחנו אותם. זה ממש סתירת לחי לנצרות ולאסלאם. אבל גם פה מדברים בינתיים, כאן זה עוד לא מלחמה, כאן זה רק בסך הכל השירות של יצחק, שהצליח במקום שאצלם לא הצליחו. אנחנו רואים את זה גם היום. אחד מהדברים שגורם את השנאה לערבים איתנו, הם לא מצליחים. למשל בגוש קטיף, שמסרנו לידם את הגוש קטיף, הם לא מצליחים לגדל. מה שההצלחה שהייתה ליהודים שם, אין להם. הקדוש ברוך הוא לא נתן להם את הברכה. אז זה מוסיף קנאה, והקנאה מביאה לשנאה גדולה. אז כאן, זה בא לבטא בבארות. ויקנו אותו פלישתים, וכל הבארות אשר חפרו עבדי אביו, סיתנו פלישתים ויגעו לעפר. כדאי שנשים מה זה. לא לקחו את זה לעצמם, אלא סתמו אותה, ומילאו אותה עפר. וזה קרה גם כן בחברון. ברצח של חברון הם רצחו את עצמם. השנאה של קנאה היא כל כך לא הגיונית, כל כך מושחתת, שאדם מוכן לפגוע בעצמו, בלבד של השני יהיה נזק. הם הרגו את הרצחו. הרצחו יהודים שם, מה רצחו עצמם? כשהם הרגו, היהודים היו הרופאים שלהם. כן. הרופאים שלהם, הם הביאו פרנסה לחברון. חברון הייתה עיר מאוד נחשלת, כמו שהיהודים באו לשם. היהודים פיתחו את העיר, הביאו שם כלכלה, פרנסה, רפואה והכל, והם שמרו את הבית חולים שהדסה שם. מה ששם הם התרפאו, רואים שלשנאה אין היגיון, זה מה שכאן אנחנו לומדים פה. הבארות האלה, במקום שהשתמשו, טוב, תגזול את זה, זה הגיוני, גזלת את זה, תשתמשת בזה, לא. להרוס, גם לי, גם לך לא יהיה. הקנאה כל כך הרסנית, שפה לא רק סתמו, וימלאו מפר גם כן. ולכן, מה זה מספר לנו כאן? אומר המדרש הגדול הזה בא לספר לנו שהייתה ברית בין אברהם לבין אבימלך. הם הפרו את זה. זה קורה גם היום. כל פעם שאנחנו עושים הסכם עם הפלסטינאים, זה דברים בטלים, הם מיד מפירים אותו. זה תמונת מצב דומה מאוד למה שיקרה בעתיד. הרמב"ן אומר שכל הסיפורים האלה שייכים לעתיד. אנחנו ננסה להבין את זה בהמשך.
בפסוקים הבאים, בפסוק י"ט, משם הרמב״ם מתחיל לדבר, שואל, מה צריך לספר לנו את כל הנושא של הבארות? אז כאן יש לנו המון דברים כדי לראות לנו איך שהיא תראה ההיסטוריה. כל ההיסטוריה, נראה, סתמו פלישתים. גם סתמו וגם מילאו את האפר. לכאורה מספיק, לא. רואים ממש, בשביל מה צריך גם למלות אותה באפר? מה, רש"י אומר ככה, הם חיפשו תירוץ. אמרו, תקלה אין לנו בני הגייסות הבאים עלינו. אז אבל... מה התירוץ? למה אתם עושים את זה? אז הם חיפשו תירוץ, אומרים לא, זה מסוכן, כי אם יבואו לך אויבים, ימצאו במים פה. כמו שלהבדיל, חזקיהו הסיר את התעלת לתוך העיר כדי שהאויבים לא יוכלו להשתמש במעיין השילוח. אז הוא כיוון את הסת העלת להכניס אותה לעיר פנימה. אז גם פה היה להם תירוץ, הם חיפשו תירוץ כנראה. שזה לא יקרה שהם הפירו את החוזה עם אברהם, אז הם חפשו תירוץ. מה שאומר תירוץ, שאמרו את הקלה. אבל רגע, אם אנחנו כובשים, זה שלנו, כלומר אני מפחד מהאויבים שיבואו, אם זה שלי, מה שאנחנו אמרנו מההתחלה, שישר להשתמש, מה שמישהו גזל ממישהו, נו, תשתמש. אז הם חיפשו, השנאה שלהם הייתה כל כך גדולה, שלא, כמו שהגרמנים גירשו את איינשטיין. הם אמרו, זו פיזיקה יהודית, וכך הצילו את העולם. איינשטיין הגיע לאמריקה ושם פיתח את הפצצת האטום. פה אנחנו רואים שזאת אומרת, הם הורסים את עצמם, הם מחפשים תירוצים. כתוב ככה, הבארות רמז לגרים שהתגיירו מימי אברהם, והפלישתים יחזרו לסורם, התגבר עליהם יצחק ויחזירם למוטב. ובכתב יד רמזו לרב יואל, הבארות רמז על התורה, וכתיב בארת התורה הזאת, והסתובבו ביטלו התורות וחוקים. זה מעניין מאוד מה שכתוב פה, מה זה כל הסיפור של הבארות? הכוונה באר מים חיים, התורה, זה נקרא באר מים חיים. אברהם אבינו גייר גרים, הפלישתים החזירו אותם לסורם, כך כתוב פה. זה סתמו את כל בארות אברהם, מה שאברהם יצר מציאות חדשה, בריאה. בעולם שהם... שמתגיירו, זה חשוב מאוד הזוהר החדש, רבנו בחיי. כי הבארות רמז לגרים שהתגיירו בימי אברהם, הפלישתים יחזרו לסורה ונתגבר עליהם יצחק וזרה למוטב. מה הבארות של גרים? מה גרים בזמן אברהם? גרים של בני נוח, להאמין באלוקים וקיים את השם המצוות. זה חשוב מאוד התוספת הזאת של הקבלה כאן, מה שאומרת פה. כי אחרת מה כל הסיפור כאן? נשמע צריך לספר את כל הסיפור הזה. אז אני אמרתי פשוט בא להראות לנו מה זה שנאה, איך השנאה גורמת לחורבן. סתמום זה תירוץ. בסדר, אמרתם, אבל למה לפעמים, אז הפסוק מדגיש לא, הם גם מילאו אותו מפר, שזה כבר בא להראות כמה שנאה שלהם גדולה. אוי לרשעים שמתקנאים בטובה ושמחים ברעה, ועליהם אומר עיקר עצמות קנאה, שמח לידו ינקה, קשה היא הקנאה, שהיא גורמת לשנאה. וכן הוא אומר, ויקנאו אותו, בסוף אתם שנאתם אותי. כל הבארות זה שבע מצוות שזרזם אברהם על עשייתם ושחררו אותם. שימו לב לדבר, הנושאים האלה מאוד חשובים. שבע בארות, למה אברהם עשה שבע הבארות? זה שבע מצוות. לכן אולי נתן להם שבע כבשים. עכשיו אני מבין. כתוב שבע בארות. לא שבע בארות, שבע מצוות. בפרשת וירא כתוב שהוא נתן לו שבע, לכן קרא לזה באר שבע. עכשיו אני מבין למה קרא לזה באר שבע. בגלל שבע מצוות. לא סתם הוא אמר שבע בגלל השבועה ושבע כבשות שנתן לו, אלא נתן לו שבע כבשות כדי שזה יהיה
סמל לשבע המצוות שצריכים לקיים. רמב"ן אומר שהשבע זה קיום. כן, אבל פה, כל הבארות אשר עברו עבדי אברהם, אביו, יש כאן מדרש, אמרו אלה שבע מצוות שזרזם אברהם למעשייתם ושכחו אותם, וזה נפלא. עכשיו אני מבין למה באר שבע, הוא בא, מספר שבע לעשות מזה עסק. באר שבע, למה? הוא נתן לו שבע כבשות, זה קיום, זה מה שרמב"ן אומר. אבל לפי זה הרבה יותר מובן מה, פתאום מה, מה כאן השבע. הוא רצה להזכיר להם, רבותיי, אל תשכחו, יש לכם שבע מצוות. לכן כתוב שהם סתמו את הבארות, הם ביטלו את זה. זה נפלא מאוד הרי. כל הבארות אשר עברו עבדי אברהם עברו בארות, בארת כתיב, וחד אבה, לכתיב באר שבע, וקרין הם בארות, שואל הזוהר, למה? הביאו את מתחזה למה מוכות ברצלה ואזלין, דאבי, מתחזה לסגן מקבלים כיוון דמילו הפלישים אפרה, הסוד הזה שהחזירו את, את בני העולם לעבודה זרה, והיה עולם שמם שלא ידע מי הקדוש ברוך הוא עוד הפעם. הם בזור חדש תולדות, ורבינו בחיי כי הבארות רמז לגרים שהתגיירו מאברהם. יפה. הנה עוד פעם. תחילה סתמום, אחר כך מילו אפר. למה? כדי לא להניח שם לצדיק. תמנו. טוב, אז הם גירשו אותו. לא רצו לקבל את ההשפעה שלו לגבי החלק הרוחני שבדבר, גירשו אותו. וילך משם יצחק ויחן בנחל גרר. אומר, רש"י, מה זה בנחל גרר? רחוק מן העיר, וישב שם. וישב יצחק ויחפור את בארות המים אשר עפרו בימי אברהם אביו ויסתנו פלישתים. גם אז הוא הלך ופתח את זה, זאת אומרת, חפר. כתוב פיוט גרבה, זה חשוב מאוד. אז שוב הוא החזיר את ראשי המצוות? חפר, כן, החזיר את האנשים לקדוש ברוך הוא. כתוב, עשה שם ישיבה לתורה. לא שנסתלק גם מגולגר, הקדוש ברוך אמר לגור בארץ הזאת, אלא ויחד בנחל גרר, וישב שם, מפני רוב מקנה ונתיישב על המים. בכתב יד כתוב, וישב שם עשה ישיבה, וישב שם עשה ישיבה. ועוד פעם, מה כתוב? ויחפור את הבארות אשר עברו בימי אביו ויסתנו פלישתים. אחרי מות אלוהים יקרא להם שמות כמו שהוא קרא להם אביו. למה מדגיש שקרא להם בשמות שקרא להם אביו? אז ראשית כל לומדים מכאן שיש עניין של אדם, מכאן הם לומדים שלא לשנות ממין הגבות. אצל יהודים רבים, אני לא יודע אם אתה מכיר את העניין הזה, אני רואה את זה בגאולה. החנויות משתנות מהר מאוד, אצל החרדים לא. נשארים כמו, זה עובר בירושה, עמיסה בעל הנכד אפילו. ואצל לא כך דתיים, תמיד מקצועות מתחלפות כל הזמן, מתחלפים עם המקצועות. כתוב פה שמות בואו ראה אדמותו של יצחק, אדם קונה לו בית, קורא לו שם, עומד בנו מחדש בדבר, הוא קורא לו שם אחר. אבל יצחק אבינו אינו כן, אלא כל הבארות שחפר אברהם קרא לו בשם. לא חידש שם אלא עם ידם על השמות שקרא לאביו. מסחה נטל על כך שכל אבות נשתנו נשמותם, אברהם התחיל אברהם, בסוף נהיה אברהם, יעקב נהיה ישראל, יצחק נשאר יצחק. בגלל שהוא הקפיד לא לשנות ממנהג אבות. זה דבר לא כל כך פשוט. כתוב שלכתחילה אדם שיעסוק במקצוע של אבא שלו. בימינו זה קשה מאוד, כיוון שהמקצועות משתנות מעבודת כפיים להייטק, כל הזמן זה משתנה הדברים האלה. אז כתוב, ויחפור עבדי יצחק בנחל וימצאו שם באר מים חיים. אז קשה להבין כאן מה קרה.
תסתכלו את י"ח, תסתכלו את י"ט, יש לי בעיה, אני לא יודע להסביר את זה. מה זה מים חיים? זה מעיין. מה זה מים חיים? מים חיים זה בואו, יהיה באר. זה מעיין. לא, מעיין זה יוצא החוצה, באר, יש בור ויש באר. בור זה אתה צריך לימה, כן? אתה, יש חור ואתה עושה מים. באר זה מים שנמצאים באדמה שכל הזמן... אז יש שם מעיין, מים חיים זה בתוך... הם לא יוצאים החוצה, מעיין זה כבר יוצא החוצה. כן, בתוך, אבל יש מעיין. כן. מים חיים זה מעיין. כמו מעיין, מעיין בלי לצאת. אז פה יש בעיה. ויחפור את בארות המים אשר חפרו אברהם, בימי אברהם ויסדנו. אז מה הוא חפר עוד פעם? יוטט, מה זה יוטט? זה כבר כתוב. מה זה יוטט? ויחפרו עבדי יצחק בנחל למצוא שם בים מים חיים. זה משמע שזה בור חדש. איזה באר זה? זה הבאר הקודם שכתוב בי"ח או שזה באר חדש? אני לא יודע להסביר את זה. מה אומרים המפרשים אצלך? מה זה הבאר הזה? וישב וירגע. לא, הרי כתוב ככה. ויחפור את בארות המים אשר חפרו וסתנו פלישתים. אז עוד פעם ויחפרו בנחל למצוא שם בים מים חיים. זה משמע שזה מים חדשה. לכאורה, או שהכוונה הפוך. כמו שחז"ל אומרים שברגע שאברהם אבינו עזב, כל הבארות התייבשו. כמו שקורה היום בימית, עזבנו את ימית, הכל התייבש שם. עזבנו את גוש קטיף, הכל מתייבש שם. אז הוא כאילו חזר, אבל למה צריך לכתוב ויחפרו עבדי בנחל? משמע שזו חפירה חדשה. זה מה שמפריע לי קצת. אני מחפש פה עם מישהו אומר, דווקא תהיה יוטט. ביטט, נרגע. שיום תארת, יום סיין. רמב"ם, יום סיין. אני הייתי מסביר יש פה בעיה, אני אנסה לראות מה המפרשים פה אומרים. שכחתי לבדוק כאן, אולי פה נמצא את ההסבר. כאילו, מדרגים על... לא, הוא כותב, כבר חפר, הוא כבר פתח את הבארות של אברהם, מה קרה להם? כן. מה קרה לבארות האלה? אף אחד לא אומר על י"ט, מה השאלה. וילך משם ויחם וישם וירפא את הבארות. כאילו קופסים. את בארות המים קרה מחדש. קרא להם כשם אבותיו כדי שידעו שזה לא... הוא אומר ככה, לא יודע למה היה צריך את זה. לאחר שיצחק חפר מחדש את בארות המים של אברהם, הלך וחפר בארות מים חדשות. ככה הוא לומד. אבל למה צריך את זה? למה לא טוב הבאר שכבר היה? שכל מה שעשו אבות זה סימן לבנים. כתוב ככה, השמות, למה קרא להם בשמות שקרא אברהם? קריאת השמות חיי אברהם היה לזיכרון חסדי השם פעולותיו. לפי שהיה מידתו של אברהם ללמד לרבים דעת את השם, והבארות היו צורכי רבים. כל המון העם הורגלו בזה לדעת ידיעות אמיתות להכיר את יתברך. ועודנו חי הנשיא אלוקים בתוכנו היה מורה על אנשי הארץ. הניחו את הבארות עם השמות. אמנם אחרי מותו חזרו לגילוליהם, וכדי לבטל מפי הבריאות שמות הבארות האלה, כיוון שהבארות האלה היו בארות של אמונה, לכן סתמו את הבארות. ובהתבטל הבאר, מתבטל שמותם. בא כתוב להודיע כי יצחק אחד בשיער המבין. התאמץ לחפור אותם, את אותם בארות, להחזיר שמותם עליהם כדי להחזיר יותר את האמונה האמיתית לבעליה. במקומה. מה זה? בשביל מה ביו"ט? זה היה כבר י"ט? עכשיו עוד... ויחקרו עוד... לא רק ש... אלא כמו שחז"ל אומרים,
כנראה ויחפרו עבדי עצמו, ימצאו. מה הפירוש? חזרנו מכך, כמו שאצל רבקה על המים לקראתה, אז פה וימצאו, מיד חפרו, רק קצת חפרו ומצאו בהם חיים. זאת ככה, הוא באמת בהתחלה חפר את הבארות ההם של אברהם אבינו. עכשיו הפועלים חפרו להרחיב או משהו, אז הם מצאו גם שם מיד, מיד מצאו מים חיים. לכן כתוב, וימצאו, לא כ... ויחפרו עבדי יצחק וימצאו שם באר מים חיים. שזה בהפתעה. ומפתיע. אז י"ח זה מה שאברהם אבינו, י"ט חדשים. י"ט, הם חפרו קצת ומצאו פתאום. חדשים. חדשים ומצאו פתאום. אז הזה, על הקודמים הם לא רבו. על הקודמים לא יכלו לריב כי זה של אברהם. על החדשים רבו איתו. רק על החדשים? כן, כי על הקודמים הוא קרא בשמות אברהם, אז זאת אומרת שזה שייך לעוד מקודם. לכן הוא קרא להם בשם אברהם, וכשמות שקרא להם אברהם, אז ממילא זה לא יכלו לריב, כי זה עוד מקודם. זה יוצא טוב. לכן זה טוב של החדשים רבים. כל השמות זה שייך לחדשים. כן. כל השמות, מה זה, כל זה, כל הסודות זה חדשים. כן. הם הרימו להם עולם למים. הם לא באו על הקרקע, כי הקרקע היא הפקר, אלא על המים. כי הם אמרו שזה לוקח את המים, הוא שואף את המים מהם, מחליש את המים אצלהם. ויקרא שם הבאר עשה כי התעסקו עמו, ויחפרו באר אחרת ורבו גם עליה, ויקרא שם שטנה ויעתק משם, ויחפור באר אחרת ולא רבו עליה, ויקרא שם רחובות. ויאמר כי אתה יחיו השם לפנים בארץ. לא. עיר שלנו רחובות זה לא שייך... רחובות בא מכאן. אבל זה לא מקום, זה אתה לא מקום, זה אותו מקום. לא חושב, לא יודע. אומר הרמב"ן, מה העניין? מה למדו מכאן? בשלושה זה בית המקדש. בוא נראה כמה למדו. ללמדך אין כל צדיק וצדיק שאין המסתינים. למה נקרא שמו שטן שמסתה אדם דה אותו אדם? אומר, כל אדם צדיק, גם דוד המלך היה לו פתאום שונאים. שאלה, מה פתאום, מאיפה? דוד המלך היה אהוב העם מישראל בהתחלה. הוא הציל אותם מיד גוליית, ואז שרו לו, היכה דוד ברבבותיו. אבל פה כתוב, ללמד לך שאין כל צדיק וצדיק שאין לו מסתינים. חשוב מאוד לזכור את הדבר הזה. מי? פה גוי, דוד המלך. לא, לא, גם תמיד, שאין... עכשיו ככה, יש אומרים שבירות האלה כנגד שבע המצוות שנסתברו עליהם בני נוח. שטנה שלא יעבדו עבוד עזרה גידו ראיות ושיחות אבים. גזל אנחנו משמע זה שטן. הוא בא להגיד להם, זה קרה לזה שטנה. שזה, שידעו שהשטן מפתה אותם להיכשל בעבורות. ויתק משם ויחפור, ראה יהודה אמר רבנן. מי שראה לו במקום אחד, שלא יתעקש להישאר שם. יבין שזה לא, לא המקום שלו, יעתיק משם. על כל פנים פה כתוב דברים גדולים מהשם המצוות לנוח. אז מהרמב"ן, עכשיו, אני קורא לכם את המדרש. המדרש כאן, הרמב"ן משתמש באותו רעיון של המדרש. אמרו במדרש, כי הם רמז לשלוש מקדשות, כי כל ענייני האבות וסיפורים מעשה והכל רמז לבנים. כתיב אחא, ויחפרו עבדי יצחק בנחל, רמז לבית ראשון, כי שם הנחל היוצא מבית המקדש, ויחפרו באחרת ורבו עליה, רמז למקדש השלישי העתיד לבנות בזמן המשיח. וכנראה היו הדברים לפניו איזה מדרש, והם פירוש הרמב"ן ונורת המאור, כולם באותו סגנונים שונים, בירות האלה שבתיהם עומדים לגלויות ישראל ולגאולתם. עיין כאן, בואו נראה מה שכתוב פה. בית ראשון, מה זה נחל? עסק. ועסק. מה
עסק, זה בית ראשון שהתעסקו איתו, רבו עליה, והחיבו אותה. כנגד ספר ואלה שמות, על שם יראו את חיים בעבורה, שתנה, ואת כל הספר וספר, בין מה יחיים זה כנגד בעיקר. שתנה זה בית שני. שתנה, שכתוב שם, נגד הבית השני, השומרונים כתבו שתנה, כתוב, בימים יש כתבו שתנה, בספר עזרא כתוב שכתבו שתנה למנוע את בניין הבית. לכן קרא לזה שתנה, ללמד אותנו שזה יקרה בבית שני. לא הבנתי, שתנה זה מה שורש? שתנה? שתנה, שנאה, מלשון שתנה. שנאה? כמו שנאה, ושתנה הכוונה שנאה חזקה. אז... זה שלישי רחובות. מה? שלישי רחובות זה לעולם, שזה... זה יהיה לעולם. מפה אנחנו רואים, זה חשוב מאוד לזכור את זה, זה היה מלחמת העולם השנייה, בזמן שרומל היה כבר בגבולות ארץ ישראל. הרב הרצוג חזר לארץ, שאלו אותו באמריקה, הקונסול האנגלי, והוא היה אצל רוזוולט, איך אתה חוזר בשעה קשות? כי הם התכוננו לברוח מכאן, הם הכינו כבר את השלטונות המנדט לברוח להודו, בגלל הנאצי. אמר להם, בתורה כתוב רק שני חורבנות ולא שלוש. זה חשוב מאוד לזכור, כשדיין בא לגולדה במלחמת יום כיפור, אמר, הבית השלישי נפל, אנחנו ברוך השם רואים שזה לא נכון, זו הבטחה קיימת. זה חשוב. זה בדיוק בית, זה... מה? זה בדיוק בית. זה בית, זה הכנה לבית. שמעתי משה שהיה איזה מכתב שהרבונים כתבו שרק על שני אומות יש שלטון לארץ, ומי שהם ברית מילה, שהגרמנים הם ברית מילה בגלל הם לא יכולים לשלוט פה... לא משאיר את זה, את המכתב הזה. רק ערבים ויהודים, ומי שהם ברית מילה יש לו כזה כוח להיות בארץ. זה מעניין, לא יודע, לא שמעתי מהסיפור הזה. אני דיברתי מעצמי, אמרתי, למה אנגליה קיבלה רשות לשלוט על הארץ ולא צרפת? צרפת כובשה את סוריה ואנגליה את ישראל, את ארץ ישראל. למה? כי המלך האנגלי עושה ברית מילה אצל המוהל יהודי. זה מה שאני למדתי, לא ידעתי מה שאתה אומר, זה סי חדש מה שאמרת עכשיו, אני לא מכיר את הסיפור הזה. הכל פנים, והיה משם באר שבע, למה? פתאום עזר, אומר המדרש הגדול, כיוון שרץ משהו מפורסם, יש שתיים או... אז הוא הלך משם לבאר שבע, עכשיו, אחרי שהוא כנראה הבין שגמר את התפקיד שלו שמה, ברגע שהוא כבר הבין שהתפקיד שלו נגמר, הוא לימד אותם שוב רחובות, לימד אותם לחזור לקדוש ברוך הוא, אז הוא מבין שהתפקיד שלנו נגמר. אנחנו, התפקיד שלנו היה בגלות, לגלות את השכינה. אז כנראה זה מה שהוא הבין. מה זה שטח הזה? אפשר להבין בערך איפה זה? מה? איפה היה אצלך? איפה היה כל השלושה בירות? גוש קטיף. זה גוש קטיף, זה עזה? כל זה עזה? זה ליד עזה. על יד עזה. כפר דרום, הם טוענים שזה היה גרר. איפה שהיה כפר דרום. כפר דרום זה דרומית לעזה. פלישתים, בשם פלישתים יש כזה... או זה סתם, זה... אין מקרה. פלישתים, פלסטינאים... הם... זה משמיים הכניסו בפה שלהם, כדי שנדע את כל הדברים, כל ההיסטוריה. קשורה מאוד לפלישתים, כי הרשב"ם... מביא את המדרש שבגלל הברית של אברהם אבינו אנחנו סובלים כל הזמן. שעשה ברית עם הפלישתים, זה בא להגיד לנו... פלסטין, מילה פלסטין, מדי זה פלסטין? זה מרומא. רומא, זה מרומא. מרומא. זה מלטינית? מלטינית? מרומאית, כן, מלטינית. הם קראו לזה פלסטין. רגע, אז רואים שפלישתים פה זה לפני רומא, זה אז... הפלישתים היו בלי רומא, לפני רומא. בלי רומא, הם לא רצו כנראה לקרוא לזה ארץ ישראל בכוונה, הם רצו לעקור אותנו מכאן, אז הם קראו לזה פלסטין. אז ברומא שם לפי פלישתים, זה עוד... ודאי, ודאי, הם לקחו את הפלישתים מכאן. ודאי. והיה משם באר שבע, אם אנחנו לוקחים את הספר
אז זה שבע, שבע מצוות בני נוח, אז זה נפלא גם כן. אחרי שהוא מצא את עצמו מפורסם, מספיק, אז הוא חוזר לבאר שבע, ללמד שם את השבע מצוות בני נוח. ויהיה משם באר שבע, ויראה אליו השם בלילה הוא, ויאמר אנוכי אלוקי אברהם אביך, אל תירא, איתך אנוכי בארצך, ובית זרעך ועבור אברהם עבדי, ויבן שם מזבח, ויקרא בשם השם, ויעץ שם באוהלו, ויחור שם עמדי יצחק באר. בואו נראה את הפסוק הזה, הפסוק הזה מלא נושאים שצריך להבין אותו. ויראה אליו השם בלילה הוא, ויאמר אנוכי אלוקי אברהם אביך, אל תירא, למה צריך לפחד? כנראה, לא יודע למה אתה צריך לחזק אותו. אל תירא. למה צריך לחזק אותו? אויבים, מלחמה, זה... לא יודע, אני יודע למה בעירה עליו בלילה. כי בפשטות הוא בגלל שהוא יוצא למקום חדש, עוד הפעם. אז בוא נגיד לו שגם במקום החדש, הקדוש ברוך הוא ישמור עליו. אל תירא כי אתך אנוכי ואחתיך ובית יזרעך ועבור אברהם עבדי. בגלל אברהם אבינו, כן. ויבן שם מזבח, ויקרא, חזר בדרך כלל אומרים מה זה ויקרא בשם השם. הוא קרא לאנשים, תבואו ותעבדו את הקדוש ברוך הוא. חז"ל אומרים למעלה, בלך לך, אל תקריא ויקרא אלא ויקריא. זאת אומרת, הקריאה הייתה לעולם, לא סתם קרה, אלא הכוונה הוא פרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא דרך המזבח. עכשיו בוא נראה כאן, או למה צריך את זה? כי איתך אנוכי. יצחק ראה בגירוש מארץ פלישתים שכאילו השם עזבו. אז זה אמר, אל תירא, לא עזבתיך, אלא הפוך, גמרת את התפקיד שלך כאן. שהוא יצא מארץ פלישתים? זה היה בדרך גירוש, כן, הוא הרגיש שגירשו אותו, הרגיש שלא רוצים אותו יותר, אז הוא עזב, אז הוא חשש שאולי הקדוש ברוך הוא עזב אותו, אז הוא אומר לא. באר שבע, העיר בתחומה שהיה בבעלותו המוחלטת של אביו. כתב הדא, כי ארץ ישראל המזרקת עליונה לארץ פלישתים. כן, באר שבע זה יותר קדוש. וכל הסיפורים האלה, בחפירות הבארות ובקירת השמות, להודיע כי בארץ ישראל המוחזקת היה חופר בארות כרצונו ואין מוחה בידו. וכן קורא שמות כרצונו. והיו בני המקום גם כן נותנים להם את אותו שם. כל זה היה לאות ולסימן מה שידם מקל לתת הארץ הזמה. אבל ארץ פלישתים, אף על פי שמארץ ישראל לא הוזקה בידם, לפי חכם על הגבול. זה נפלא עד היום. עזה והמקומות האלה כעת לא בידינו. כי לא תהיה מוזגת בידם, אף עוד בשביל כבר, לא זה כבדה עד ימות המשיח.
שארץ פלישתים תהיה ארץ ניידת, פעם אצלנו, פעם חוזרת לאויבים. כי זה לא ארץ הקדושה העממית, באותו קדושה של שיבת העממים. זה לא מארץ שיבת העממים. היא לא אותו רמת קדושה יש לה. אז פעם שאלתי, זה ארץ ישראל ארץ ישראל. זה ארץ ישראל המובטחת לעתיד לבוא. כנראה כשנגמור שרצועת עזה תחזור סופית לידינו, זה יהיה הסימנים של המשיח הסופית. מה שהחזרנו את, לאויבינו את, את, את רצועת עזה, זה בא לומר שהייתה נסיגה כאן, כי לא היינו ראויים לקרב את המשיח. אז הייתה נסיגה מסוימת. אז מה פה, ויחרו שם עבדי יצחק באר? גם שם חפרו באר, זאת אומרת... אז באר רביעי. באר יותר מרביעי. יש כאן בארות של אברהם ויש כאן בארות של... אה, בסדר, כן. זה באר רביעי של יצחק פלוס בארות של אברהם. בארות של אברהם לא יודעים כמה. לא. לפחות שניים, כתוב בארות. יצחק שלושה. ארבע. לפחות חמש. לפחות שש. עוד שש משהו. בסך הכל יש לפחות שש בארות, אולי שבע. אה, אין עוד שבע. כנראה שבע, זה מתאים שבע שזה מסמל את שבע מצוות בני נוח. כנראה, ולכן יש באר שבע. מקום באר שבע. איפה שהוא יראה, בינתיים שבע. לא, בינתיים אנחנו לא יודעים איפה זה. אבל יכול להיות שהיה... כשאר אברהם היו שלושה. כן, יכול להיות שאר אברהם היו שלושה, כן. ויש שם, ויחו שם עבדי יצחק באר. עכשיו, המלך הלך אל המגרר. ואחוזת מרעהו. אחוזת מרעהו יש שתי פירושים. יש שם אחוזת, זה השם החבר שלו, ורש"י אומר לשון קבוצה ואגודה, חלק מקבוצת חברים של מרעהו. איזה מחלוקת הבא מדרש. רבי יהודה אמר נחמיה, רבי יהודה אמר אחוזת מרעהו היה שמו, ורבי נחמיה אומר לא, סייע מן הרועבים שלו, קבוצה מרעהו של המלך. ויאמר עליהם יצחק, מדוע באתם אליי? אתם שנאתם אותי ושלחו לי מאיתכם? מה אתם באים אליי? זרקתם אותי. ויאמרו, ראו ראינו כי היה שם עמך, ונאמרתי אליה עליו, ונתן ואליה לבנך ולראותו ותמך. זהו נושא שיהיה לעתיד לבוא, בסופו של דבר. היה לנו שכולם בעירות זהו, שאתה הלכת, עזבת... הכל מתקדם, זה מה שקרה לגוש קטיף ולימין. רגע, אבל זה פירושים, בפסוק רואים זה בפסוק, אמרו ראו ראינו, כי היה השם עמך. אנחנו רואים שהשם איתך, למה? למה ש... איפה ראו את זה? שכל הבעירות התייבשו. זה פירוש. זה מה שהמדרש מוסיף בעל פה. איפה ראו את זה? הוא אומר, תהי נא אלא... בינתינו, בינינו, ובינך, ונחלטה ברית עמך. איפה הם ידעו את זה? איפה ראו את זה? לכאורה בזה שה... איפה ראינו? תודה. איפה ראינו? פשטות הוא בזה שיבשו הבארות. איפה ראו? אני יודע, אני שכחתי מאיפה אני יודע. שפעם ככה למדנו. לא, למעלה היה... שנסתמו הבארות כשעזב אברהם. מסתבר שגם פה ראו את זה ככה. מאיפה ראו את זה?
שבע פה רשב"א אומר שעל השבועה. אבל איפה ראו? שנשבע ראו והמלך. איפה הם ראו את ההצלחה שלו? אומר ככה, יש פירוש יפה כאן. ראו הרעים וקשה ממך, כי בכל אשר אתה הולך מצליח בידך. קודם אמרנו שזו הצלחה מאיתנו, פתאום אנחנו רואים שאתה מצליח בלעדינו, אז אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא נותן לך את ההצלחה. בואו.